שלום לכולם, בוקר טוב. מה קורה? אני לא מאמינה שאנחנו כאן סוף סוף. זה פיבי. לקח זמן, לקח קצת זמן. בואי. נראה לי, יש הפתעות מכל צד. ברוך השם, אנחנו מבורכים באויבים, זה בסדר. ברוך השם, יש מספיק דרמה פה בארץ. אז הגיע הזמן, אנחנו עושות פרק 2, לכמה שבועות אנחנו. אוי, זה מרגש אותי ממש. זה כאילו הכי מרגש, כי בעיקרון פרק 1 זה היה כזה פיילוט. פיילוט, וגם עשינו את זה דרך המכללה. זהו, זה היה במסגרת המכללה, אז היינו צריכות רגע כאילו... כן. to be, להבין, לקלוט את הסיטואציה, ואז לזרום על זה. כאילו לראות שאנחנו גם אוהבות את זה. בואי, יצאנו, שמענו את הפרק, והיינו כזה, יו, אחות. כל הכבוד, כזה. כל הכבוד, אבל אז כאילו כל... ואז אמא שלי אמרה שצריך להפסיק להגיד חד משמעית. אומרת, כל הפרק שבאתי, חד משמעית, חד משמעית. אז חד משמעית נפסיק עם זה, חד משמעית. רק ניישר פה קו, עם בר קצת צרודה. וואי, אני קצת צרודה. זה לא הקול שלי, אני הרבה יותר... בעיניי זה סקסי, אבל אנחנו נזרום עם זה. כן, זה בסדר. אנחנו נזרום עם זה. אני פשוט צריכה את זה בפסנה, למרות שזה קשה, לא משנה. אני אשמח להגיד פסנה דווקא. מלחיץ אותי קצת לא לדבר שבוע. אבל בסדר, יאללה. טוב, יאללה. אז הפרק הראשון, זה התמקד בהפרעות אחילה, בדימוי גוף. כל הפודקאסט מתמקד באירוע. כל הפודקאסט, אבל הפיילוט היה כזה, ממש התמקדנו בזה. ודיברתי עם חבר על הפודקאסט, והוא אמר, כאילו, זה יפה והכל, אבל... מה עם אנשים שלא באמת מבינים את העולם הזה? מה עם אנשים שבאמת לא יודעים... שלא מכירים. שזה קיים. הוא אומר לי, לפעמים אני מחמיא לבחורה, או אפילו לחבר, ואני לא יודע אם זה באמת יכול להזיק לו, או שהוא באמת מוחמא ממנו, כי בעיניי זה מחמאה, אבל בעיניו זה יכול להתפרש כמשהו שהוא כפוגעני, שלילי. כהסתכלות שונה. האמת שגם אמרתי לך, לפני שהקלטנו, שהשבוע יצא לי לדבר על הנושא הזה עם כמה חברות שמתאמנות איתי, וכל אחד לוקחת את זה למקום אחר, כאילו, זה לא תמיד כיף או נחמד לשמוע משהו שנשמע כמו מחמאה, אבל את מפרשת אותו נורא אחרת, וכאילו גיליתי שלכל אחד זה נוגע במקום אחר, אמרתי, יו, זה כזה מגוון. זה הכי מגוון, זה כל כך מגוון. אני גם שאלתי אנשים, חלק אמרו, לא מגיבה, לא משנה מה, לא משנה אם היא חברה טובה שלי, לא משנה, וחלק אמרו, ברור שאני מגיבה. כאילו, אני אהיה כנה, אני אהיה אותנטית, כאילו, זה מה שאני חושבת, ברור שאני אגיד את זה בצורה שהיא כביכול מנומסת, אבל אני לא אחסוך. כן. אז זה נורא נורא מחולה. זה מאוד מאוד אמיץ, אגב, להגיד, אחי, פגעת בי, שומע? נכון. צ'יל. נכון. רוב האנשים לא יגידו את זה. רוב האנשים ילכו עם זה הביתה, וכאילו יסבלו עם הדבר הזה. כי בתוך תוכך את אומרת, סבבה, הוא בא להחמיא לי, אבל הוא לא יודע שאני XYZ. נכון. שזה גם אירוע, זה גם אירוע, כי בסוף, אני לא חייבת לשתף אותך שיש לי הפרעת אכילה, אח שלי גיבור, אבל... ממש לא. אבל זה גם לא היה לי נעים, שאמרת לי, התחזקת, ואני מבחינתי השמנתי. נכון. אוקיי? בול. אז זה ממש מתחלק. בסדר, אז כאילו בוא ננגיש את זה לכל האוכלוסיות, חברים רים, לכולנו יש הפרעות אכילה, כולנו יש בעיות עם דימוי גוף, לא משנה בני כמה אנחנו, מאיפה אנחנו, אם אנחנו נשים, אם אנחנו גברים, לכולנו יש אחת כזאת. אני לא חושבת אבל שלכולנו יש הפרעות אכילה. כל אחד זה נוגע, לדעתי, לכל אחד זה נוגע בנקודה. לא בטוח שאני אקרא לזה בשם הפרעת אכילה, אבל לכולנו יש בעיה עם דימוי גוף. לכולנו יש איזשהו עם דימוי גוף, לכולנו יש איזושהי מערכת יחסים טיפה, יכול להיות פגומה ומורכבת בתקופות מסוימות, אבל לא הייתי אומרת שלכל אחד יש הפרעת אכילה. כי הפרעת אכילה בעיניי זה משהו שהוא מונע ממך להתקיים כאדם רגיל. אם זה לקום, ללכת לעבודה, לצאת למסעדה, לוקח ממך את הספונטניות. אם אני אקרא לזה, יש לי מורכבויות עם הגוף, זה פחות קלית. זה יותר זורם על יש לי הפרעת אכילה, אבל בעיניי זה לא פייר כלפי האנשים שיש להם הפרעת אכילה. יש בזה משהו. אבל בסוף כל בן אדם, לדעתי, לא יעבור עם האצבע על כל אחד, אבל כל אחד לדעתי מתמודד עם אוכל בצורה שהיא מורכבת. של כמה אכלתי היום. זה לא ברמה שזה בהפרעה. אבל זה ברגע שאנחנו לוקחים את זה לקיצון, זה הפרעה. אני דווקא, לא, אני מרגישה שכאילו לקחו את המילה הפרעת אכילה ומשתמשים בה לכל דבר, כמו חרדה. היום כאילו, לכל אדם שני יש חרדה. אנשים לא באמת מפנימים את המשמעות של המילה הזאת, שזה הפרעה נפשית לכל דבר, וצריך רגע לשים, ברור שיש לזה כאילו סקאלה. לחלק את זה. זה סקאלה, כמו בהפרעות קשב וריכוז, יש קשת נורא נורא רחבה. וכל אחד משתייך על איזושהי חלק מהקשת, כמו הפרעות אכילה. זה לא, זה רוחבי מאוד, זה כמו על הספקטרום, זה כמו מלא דברים, זה מאוד מאוד רוחבי. לקרוא לזה, יש לזה שם גדול. זה כמו שכל אחד אומר, יש לי הפרעות קשב. אחי, לא בטוח. זה יכול להיות משהו מאוד מאוד מינורי. לכל דבר יש ספקטרום, בדיוק. אבל עדיין אני נשארת בדעה שלי. גם אני בשבילי.
אוקיי, אז נסכים שלא להסכים. זה גם חלק מהחברות שלנו, אחותי. נכון. אין מה לעשות. נכון. טוב. Should we go? Let's do it. אז קדימה. רגע, אז בואי, החלק העיקרי, מה באנו לדבר? באנו לדבר בעצם על מה מותר ומה אסור להגיד. באנו לבנות חוקה, ושאף אחד לא יגיד אחרת. באנו לעשות חוקים, כי מי שאין לו סדר לא יהיה מסודר. דיסקליימר, אנחנו לא פסיכולוגיות, אז כאילו, קחו את זה בערבון מוגבל, תודה רבה. טוב, מה אסור, מה מותר? איפה הגבול הדק בין מה שנגיד, לבין איך שזה מתפרש לצד השני? חד משמעית. האם זה משנה? ואיך אנחנו יודעים לזהות את זה? הופה. האם אנחנו יכולים לזהות את זה בכלל? יש סימנים. לא תמיד. לא מה תמיד, זה לא תמיד? אבל אני חושבת שאפשר לגשש. אם אתה מספיק זהיר, אתה יכול לגשש קצת. כן ולא, אני נתקלתי בסיטואציות שאולי מבחוץ אני נראית אחת שזה לא נוגע בה, וזה לא מפריע לה, וזה לא במחשבות שלה, אבל וואלה, בתוך תוכי, כאילו, זה כן נכנס לי קצת. כן. כן. כאילו, אי אפשר לדעת מבחוץ בעיניי. מה, אבל יצא לך מתישהו בחיים שנתת מחמאה וחששת על כן. הצד השני הגיב? כן. בלי לחשוב על זה לפני או? בלי לחשוב על זה לפני. לפעמים זה יוצא לי באימפולסיביות, ואז אני אומרת, רגע, שיט, לא, שנייה. רגע, בוא נחשוב על זה. ואין לי איך לחזור אחורה, כי כבר אמרתי את זה, היא שמעה את זה. אין לי דליט. אין לי כאילו, רגע, שנייה, אדיט, ואני אשלח את זה מחדש, לא. שנייה, עוד דבר. זה לא כמו היופי הזה שלקחו בוואטסאפ, שאפשר ממש לעשות אדיט להודעה. אוי, האמת שזה גאוני. הלוואי והיה את זה. בוא נחליף את החד משמעית לגאוני. נכון, גאוני. אהבתי. אז מחמאה זה גם איזושהי מילה גדולה, כי בסוף זה איזושהי ביקורת. כשאני מחמיאה לך על החולצה שלך, אני מעבירה לך ביקורת, האם הקנייה שלך הייתה מוצלחת, או שהיא הייתה פחות טובה בעיניי. למרות שאני לא אגיד לך, אבל שמי חולצה מכוערת. אני פגזית, כן, בוא נשים סיבות. חולצה פגזית, אבל סבבה. פגזית, נדירה. אבל בסוף מחמאה זה ביקורת לטוב ולרע. נכון. ואנחנו צריכים לדעת איך אנחנו מעבירים את הביקורת. אני אגיד את זה במרכאות. עכשיו צריך גם לדבר את מה שאנחנו עושות. אז במרכאות אני אגיד שאנחנו מעבירים ביקורת, אנחנו צריכים לדעת איך אנחנו עושים את זה. כמו בעל עסק, כמו מנהלת משאבי אנוש, נקרא לזה ככה. אני לא רוצה לחצות קו שבו נקרא לה בדימוי גוף, אני לא רוצה לרדת מתחת לבגדים של הבן אדם. נכון. מה זה אומר? זה נשמע קצת לא נעים, חוויה לא נעימה. לא, אבל זה תרתי, זה זה. אבל זה לגמרי זה. אני לא אגיד לך על הגוף שלך, וואו, אחותי איך רזית. לא נעים. כי אם עברתי גיהנום בשביל להגיע לזה. נכון. לא, אבל אם... אבל בגלל זה נורא מחולק, כי יש בנות שעובדות נורא קשה לרדת במשקל, והן מרגישות כאילו איזושהי אישור, וכאילו מחיאות כפיים של כאילו כל הכבוד הצלחת, ויש בנות שיקחו את זה כמוני, שהייתי בתת משקל, והיו אומרים לי, את צריכה להיות דוגמנית, איזה יפה, איך רזית. בתוך תוכי אני הייתי מורעבת, וכאילו סבלתי כל יום, ולא יכולתי לעשות כלום. אז כאילו, זה ממש אינדיבידואלי. ממש אינדיבידואלי. ממש אבל. כן, כן. זה, אין באמת אמצע פה. כאילו, יש אמצע, צריך למצוא אותו. פשוט, ברגע שאני חוצה את קו הלבוש, אני יורדת לנבחי נשמתו של האדם, ולא בא לי להגיע לשם, כי זה לא ענייני. מה קורה לך עם הגוף, מה קורה לי עם הגוף, זה לא עניינו של אף אחד. נכון. בסוף, מי שמתמודד מול, כאילו מי שיתמודד מול הגוף שלי, זה רק אני. בהמון רבדים. אני חושבת שזה גם נורא תלוי סיטואציה. לצורך הדוגמה, אם יש לי מישהי שאני לא מכירה כל כך, ואני רוצה להחמיא לה, אני כן צריכה לחשוב פעם או פעמיים, כי אני לא מכירה. אני לא מכירה את החולשות שלה. נכון, מישהו שאני לא מכירה, ברור שאני כזה אתן איזה, אם זאת חברה טובה, ואני כבר מכירה את כל הנקודות חולשה, אז אני ידע לנסח, להתנסח בצורה שהיא מתאימה לה, מבלי לפגוע בה, אלא לתת לה משהו שיעזור לה. ואם זה לא יעזור לה, so don't say it. Just don't say it. אני שרופה על שאת מדברת באנגלית. לא, כי באמת, כאילו, אם יש לך משהו להגיד, ואת יודעת שמלכתחילה זה לא יקדם אותה, זה לא יעזור לה. נכון, שזה לא אירוע כרגע. אז just shut up. את גם בתור חברה יודעת לזהות באיזה נקודה החברה שלך נמצאת כרגע נפשית. אם נגיד חברות שלי מתחילות יותר להתאמן, יותר משהו שם קורה. או שבא לה זה בקטע חיובי, או שבא לה זה בקטע שלילי. ואני פה כדי לאזן אותה. אני שרופה על חברות שלי, ברוך השם, אבל יש להם נטייה להיות, אתם שומעות את זה ואני אוהבת אתכם, כן? אבל יש להם נטייה להקטין ראש בעניין הספורט ותזונה וכזה, יאללה, אני נכנס לרבק, חדר כושר כל בוקר. אבל תשמעי, אני יכולה להגיד, אבל אני לא מגנה על חברות שלך, אבל אני כן מצדיקה אותם, כי ברשת
זה נורא קל להאמין למה שאנחנו רואים, ולחשוב שאם אני אתאמן כל יום שעתיים, אז אני אהיה רזה. כן, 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 כן. זה לא אירוע. אז הם סך הכל victims, כאילו הם קורבנות של הרשת. נכון. זה לא שהן מחליטות. כמו שאנחנו היינו, הכל נכון. טוב, בסדר, כל אלא אם כן, אתה לומד את הנושא, ואתה ממש חוקר ומעשיר את הידע נכון. שלך בנושא, אתה, כמו כל אחד, רואה את סרטון ומאמין לו, כי אתה נכון. מבחינתך, הוא איש מקצוע, והוא אומר לי שזה נכון, אז זה נכון, אבל זה לא. נכון, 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 נכון. אבל רגע, אני רוצה רגע לדבר על התרבות. וואו. כי יש לנו הבדלי תרבות כאן. אנחנו בארץ ישראל. אנחנו בארץ ישראל, ובתור מישהי שגדלה בלונדון, אני... תספרי לנו, צוחקת. לא, כי זה אירוע, כי את צודקת, כי גדלת בלונדון והגעת לפה, ואני חושבת שהגעת לספארי. אני הגעתי לפאקינג ספארי. בלי שפשופים. חברים, אני לא יכולה לתאר לך כמה קשה היה לי בהתחלה להגיע לכאן, כי בלונדון, זה באמת כמו שזה נשמע, כולם מנומסים, כולם נורא זהירים, הולכים על ביצים. עכשיו, מצד אחד זה יפה, כי הם לא רוצים לפגוע, והם רוצים להיות מנומסים. מצד שני, הם לא כנים. אז יש הם כאילו לקיצון השני. כן, אבל זה גם זה סוג של תרבות, שאתה בא לרצות מישהו, וואי, אחותי, את מהממת. ובתוך תוכי, וואי. מחריד. את לא הטעם שלי חיים. כן. נורא קל. זה הכי קל לשקר. אני יכולה להגיד שכשהגעתי לפה, נפתח. כאילו, בהתחלה היה לי מזעזע, נכנסתי לבית ספר, עמוד חשמל, מה זה המבטא, את לא מדברת עברית, זה חינוך. כאילו, ישר, בום, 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 ואני כזה, what did you say? כאילו, מה? sorry, come again? אז לא, סלח לי. כן, כאילו... מה החיים שלי בלב, מה אתה מדבר עליי? אז כאן יש באמת את הקיצון השני של פשוט בלי גבולות, בלי מעצורים. מצד אחד זה יפה, זה אותנטי, זה כנה. מצד שני, יש רגעים שרגע, just bite your tongue, כאילו, שנייה. כן, סתום שנייה. שנייה, כי יש פה נזק. תבין סיטואציה. בדיוק. מה נגיד, אבל אין על ישראלים בקטע הזה, שתדעי לך, זה מאוד מרים. נכון. כאילו הם נורא חמים, וכולנו אחים, ואח שלי גיבור, אני בחיים, לא אגור במדינה אחרת. איך אני אוהבת שאת ציונית. אני הכי ציונית בעולם. כל החברים שלי גם צוחקים על הישראלים, כן? אומרים לי כאילו, די, יאללה, כאילו... זה הכי אינסטינקט ישראל להגיד, אני עוזבת לתאילנד. קשה פה כלכלית, קשה פה זה. הכל קשה פה. בכל מקום בעולם, קשה כלכלית. חוץ מאולי תאילנד, אוקיי? סבבה, יש מקומות שיותר קל, יש מקומות שפחות. לא, קשה פה המון דברים שבמדינות אחרות, סיפור אמיתי היום בבוקר רבתי עם ביטוח לאומי, נו באמת. נכון. הכל קשה פה, אבל בסוף זה שלנו, אין מה לעשות. זה בית. את נכנסת לקיוסק לפני שבת, אומרים לך שבת שלום. איפה עוד תמצאי את זה? לא בלונדון. לא בלונדון, לא באוסטרליה, לא בקליפורניה, לא בזיבי. אלא אם, סתם. זה חנות של שניצל חלה בארצות הברית, זה מרים, זה מרים. נכון. טוב, בסדר. אז בואו נכתוב איזה שנייה חוקה. קודם כל נפגשנו עם בן אדם זר. לא זר, אתה מכירה אותו. מישהו שלומד איתנו, מישהו שעובד איתנו, מישהו שאנחנו מקיימים איתו איזושהי מערכת יחסים, בין אם היא קרובה בין אם היא רחוקה. אני אחשוב 3 פעמים לפני שאני מדברת אליו בכלל, ובא להחמיא. האינסטינקט להחמיא הוא מאוד מאוד נחמד ויפה ולבבי, אבל יש חוקים. כשאת אומרת אני אחשוב 3 פעמים, איזה שאלות תשאלי את עצמך? שנייה, מה איתה היום? איך היא נראית לי? מה הפרצוף שלה משדר לי? שמחה לראות אותי, לא שמחה לראות אותי, קרה לה משהו בבוקר, אני לא יודעת. נסתכל שנייה על הפנים, נסתכל שנייה על הלוק. על הגוף גם, הגוף. הגוף. אתה יודעת, על השפת גוף, לא על הגוף, אני לא בוחנת לא גוף, שפת גוף, התכוונתי לזה. נו, you know what I mean. אני אסתכל שאני אבחן את הסיטואציה, נרחרח וניגש. קודם כל, מה רמת הקרבה בינינו? חברות, לא חברות, מה קרה, לא מה קרה? יופי, עברנו את השלב הראשון. השלב השני הוא להבין מה רמת היחסים שלנו כחברות. חברה טובה שלי, חברה הכי טובה שלי, כמה בנוח אני מרגישה איתה. ולדעת כאילו מה אני רוצה להגיד לה, האם זו חברה רגע, ואני אשים פה איזושהי כוכבית. האם זו חברה שאני פתוחה איתה? או לא פתוחה איתה? אני מרגישה בנוח לידה? או לא? כאילו זה מהחברה הזאת שהיינו מתארגנות ביחד. את כאילו פותחת נושא שממש בא לי לגעת בו, אבל כאילו אני אתאפק. כל פרק 3. אז כאילו כמה אני מרגישה איתה בנוח. זו חברה שהייתי מתארגנת על היציאה ביחד. מחליפה איתה בגדים. זו חברה שהיית משתפת אותה במחשבות זו חברה כזאת. הקשות.
שאת עומדת מולה נקייה. כן. או שאת צריכה לשים חיוך. בדיוק. אירוע, Think חבר'ה. about it before, think about it. כוכבית חשובה. כוכבית מאוד חשובה. אבל בעצם כאילו, אנחנו לא באמת יכולות לחנך את העולם, אבל כן יש כמה דברים שעוזרים לי מאוד כאילו להתמודד מול ביקורת מהסביבה. דבר ראשון, כל בן אדם הוא מראה. במידה והוא מאיר לך לגוף, אז כנראה שאצלו זה יושב לו על משהו. הדעה שלו היא לא רלוונטית אלייך. הוא לא מדבר אלייך, הוא מדבר לעצמו. וואי, זה מגיע לו נכון. מבפנים, כאילו זה מעיד. יש בזה משהו ממש חכם. כל בן אדם שהוא מגיב משהו לבן אדם אחר, שזה כביכול כאילו מחמאה או עלבון, זה פשוט מעיד על היחסים שלו עם עצמו. זה לא קשור אלייך. מישהו אומר לך, השמנת, רזית, את לא יפה ככה, זה לא יפה לך. הוא מחפש את זה על עצמו, אחותי. הוא מחפש את זה על עצמו. אישורים מהסביבה גם. כן. אז שיגידו לו, וואי, אחי, גם אתה, לא בטוח. זה כאילו... אני לא אגיד לך את זה גם. Do not forget that, כי זה הרמיינדר הכי כאילו קריטי שיש. לפני הכל, באמת, זה הכי. חד משמעית, האמת. לא אמרנו בלי חד משמעית. עצרתי את עצמי קודם, אבל לא נורא. כן, צריך לשים לב. ויש לנו עוד נקודה חשובה. אנחנו רוצים להציב גבול לפעמים. למה קל לי, כמו שדיברנו בהתחלה, שיש מי שתגיד, אח שלי, פגעת בי. אנחנו בתור בני אדם רוצים להציב גבול, להגיד מה נעים לנו ומה לא. אני עבדתי בגן ילדים, המון שנים בגן ילדים, וחלק מהדברים שאת מלמדת ילד זה להגיד, לא נעים לי. זה לא היה לי נעים שאמרת לי את זה, זה לא היה לי נעים שנגעת בי, זה לא היה לי נעים שלקחת לי. וזה בסדר להגיד, זה לא נעים לי. זה רצוי. רצוי. הבן אדם השני גם צריך לשמוע את זה. כאילו, הוא חייב לשמוע את זה. אתה גם גודל לזה, זאת אומרת, בתור ילד, אם אתה מבסס את התחושה הזאת של לדבר כשלא נעים לי, אתה גודל וזה פוגש אותך בהמון המון המון היבטים. גם בדיבור, במגע עם אנשים שלא נעים לי מהם, ברצונות, לא בא לי, לא רוצה. שאותו אדם שכביכול בא להחמיא לך, ואת הולכת ואת לא אומרת כלום, הבן אדם הזה ימשיך לעשות את זה לעוד אנשים, ויכול להיות שהוא באמת יעשה נזק. נכון. אז תחשבו על זה ככה, שאם אתם אומרים את האמת, וואלה, אתם יכולים אולי כאילו לעזור לאנשים אחרים שהוא נתקל בהם בהמשך. נכון. זה ווין-ווין. אני אתן איזשהו רקע. חשבי כמה בתור ילדה, דברים שעברת, גם הפרעות אכילה וגם ביקורת מבחוץ, כמה זה השפיע עליך היום. כמה את יותר רגישה לדברים, את רואה אחרת, את אומרת, נורא מוביל אותי המשפט הזה של מה ששנוא עליך, אל תעשה לחבריך. אני לא רוצה שיחמיאו לי, במרכאות, לא רוצה שיחמיאו לי בצורה הזאת, אז אני לא אעשה את זה. אני בוחנת את הדברים. אני רואה, אני עובדת עם ילדים ונוער, אני רואה קשת הכי יפה בעולם, קודם כל, של דעות וכוונות, ואהבות ורצונות ואכזבות שלהם מעצמם, וגם מהגוף. אז אני ממש מרגישה אותם, ומלמדים אותי המון על איך להתנהל מול בני אדם, וזה מדהים. אני כל כך אוהבת לעבוד עם נוער וילדים, אני כל כך לומדת מהם. כי הם פשוט הכי נקיים בעולם, טהורים מכל רוע. מכל רוע. וילדים נגיד בקורסוויט שאני עובדת, אני באימונים אישיים, באימונים ראשונים, אימוני ניסיון, אני מדגישה להם, כל מה שאתם מרגישים אתם מספרים לי. לא נעים, כן נעים, קר לי, חם לי, אני צמא, כואב לי, הבנתי, לא הבנתי. אני פה איתכם לעזור לכם. וזה גם מלמד אותם לתקשורת טובה ובריאה וכנה, ולא לחסוך ולא לשמור הכל בבטן. וזה כל כך חשוב, כל כך חשוב. אז זה דבר חשוב להציב גבולות. יש כלל שלישי. לא, אבל אני אמרתי דבר אבל לא, אבל פספסנו כלל שני. הכלל שני זה לבדוק מה מערכת היחסים. האם אתה מכיר אותי, או סתם נפגשנו במכון, לבדוק את הקרבה. נתנו לזה, כן. אם זה כן, זהו, נגענו בזה. נתנו בנקודה. סבבה, אז יש לנו חוקה יפה. חוקה טובה. נכון. שזה מעולה. אז רגע. אז אני אומרת, כאילו, אני אשאל אותך כזה. האם קרה לך מקרים שמישהו החמיא לך, התכוון להחמיא לך, העביר לך איזושהי ביקורת, וזה נגע בך באיזשהו מקום? זה לקחת את זה לאנשהו? כן, בטח, כמובן. אני מתאמנת ועושה קרוספיט. לקרוספיט יש שם גרוע בעולם. אני עושה גם הרמת משקולות וגם קרוספיט. כאילו החיבור הכי גרוע שאפשר להביא לבחורה שעושה ספורט. עכשיו יש לזה שם ממש מאפן בעולם, במיוחד בארץ.
שאישה לא צריכה להרים משקולות, ואישה, לללי. פחדות להתנפח. ואת תתנפחי, ואת תהיי חזקה, וטריללי וטרללה. את יודעת מה מצחיק אותי אבל? נו. הכמות שאת צריכה לעבוד ולשים דגש, לבנות מסת שריר, חיים, אני באמת, הלוואי, וזה היה כל כך קל כביכול להתנפח, כאילו זה... באמת. שנייה, כאילו, אני חייבת לשים על זה דגש, כי אני שומעת את זה כל היום באימונים. אני לא רוצה להתנפח. אהובה, בשביל להתנפח, את צריכה קודם כל להחליף מין. Bro, you have to lift literally like twice your body weight. ולעבוד על זה איזה 6, 7, 8, 10 שנים. נכון. ולאכול כאילו בצורה הכי כזה... מדוקדקת בעולם. בקיצור, אחותי, את רחוקה מהאירוע. כן. אז נורא קל לאנשים להגיד, אם מי שמתאמן בקרוספיט, היא גדולה. היא שרירית. היא טרילילי. עכשיו, יש מצב גדול שנהייתי יותר חזקה. האם אני מתחרטת על זה? חד משמעית לא. בכלל לא. מרוצה, מאוהבת. יש לי פשן לספורט הזה ברמה שהיא מטורפת. זה הספורט הכי כיף שעשיתי. גם הרמת משקולות, אני אומרת, וואו, כמה אופי יש בדבר הזה, כמה דיוק, כמה... אומנות, זה פאקינג אומנות. מותר להגיד פאקינג אומנות. אפשר להגיד. פאקינג אומנות. זה. ולאנשים פתאום קל להגיד לי, וואי, אחותי, את נהיית גדולה. כאילו, ממש נהיית שרירית. ממש התחזקת, שווה לענבר במוח, השמנת, והתסביכים, כמה תסביכים. זה לא נעים, זה לא כיף. We've opened a can of worms. זה ממש לא נעים, זה לא יפה. כאילו בסוף אני אומרת... תשמעי, אבל את אומרת זה לא יפה, אבל הוא אומר, וואי, אני בא להרים לה, כל הכבוד. בוא התחזקה, מרימה דדליפט 80 קילו, חיים, כל הכבוד. כל הכבוד, בדוק כל הכבוד, אבל תגיד לי התחזקת, תגיד לי גדלת. אחי, אני בת 23, אני לא גודלת, אני גודלת לרוחב אולי, וזה לא נעים, כי אני לא באמת גודלת לרוחב. התחזקתי. עכשיו, המשמעות של זה בראש שלי, ישר השמנת. ווואו, ולא אשקר שלפני איזו תקופה, היה לי קצת היסוסים, היה לי קצת כזה מחשבות של, וואי, אחותי, עם מצב שהשמנת, שיט, מה אכלת? ואז את כזה הולכת, וואו, 3 שנים אחורה בחיים שלך, את אומרת, פאק, אין לי כוח להתמודד שוב עם האירוע הזה. אני אשאל אותך, אבל שאלה כאילו הכי קונקרטית. את לוקחת את זה הביתה, וזה מלווה אותך מול האוכל ומול הספורט? כן. וואלה. היום, כשאני עושה משהו שאני אוהבת, אז נורא לא. אבל פתאום שיש משהו חדש, ואנשים חדשים בחיים, וכאלה שלא מכירים אותך ואת הסיפור שלך, אז פתאום זה נוגע בי. נכנס טיפה לבפנים. וכמה זמן זה שוקע שם? נתתי לזה איזה שבוע להיות. בסדר, אני בחורה גדולה, אני התבגרתי קצת. וגם את תראי שככל ברור, ככל שאני יותר מחוסנת ומחושלת, זה פחות ייגע בי. אבל יש נקודות שיכולות להוריד לנו את הביטחון, ואנחנו נופלים לפעמים. נכון. ולקחתי את זה ואמרתי, ענבר, תסתכלי שנייה במראה. זה קשה עכשיו, תסתכלי רגע. מה את רואה? מה עשית השבוע? איזה תוכנית אימונים? עכשיו גם בתוכנית שיקום, אז כאילו, אני לא באמת עושה הרבה... אבל את רואה, את לוקחת את זה. כן, אני לוקחת את זה. את כאילו לוקחת את זה ומנתחת את זה בראש שלך, ומתחילה לשאול את עצמך שאלות. הבן אדם אמר לך חצי משפט, ואת מתחילה לחשוב על הפעולות שלך ועל התוכניות אימון שלך. יחתי, תשחררי. ברור, אבל את אומרת כאילו, שנייה, זה בן אדם חדש. אני לא צריכה להגיד, לא, אח שלי, פשוט עושה תוכנית שיקום. מי הוא בכלל? אני לא עושה אירובי. מי הוא בכלל? אהובה, הוא מכיר אותך, הוא יודע... אירובי לא יוריד לך במשקל, חיים שלי. בדיוק, את מבינה אבל אז זה בקונפליקט עם שתי ענבר במוח שלי. אבל זה בורות של אנשים בסוף. ברור. אנשים לא מבינים. אנשים אומרים כאילו, היא לא עושה אירובי בטח, כי היא עושה משקלות, אז היא שמנה. Bro, you literally don't know anything. Like, just chill. chill. חיים. עכשיו, גם נורא קל לנו, אני מסתכלת שנייה, אם אומרים את זה לנמר של לפני 3 שנים, היה לי משקל כזה בחדר, מתחת למיטה. איזה קושי, זה נורא. אל תעשו את זה בחיים, תוציאו אותו, תסרקו אותו לפח. משקל כזה מתחת למיטה, שברגע שהייתי מרגישה חסרת ביטחון, הייתי נשקלת איזה 3 פעמים ביום. דווקא בזמן שאת מרגישה חסרת ביטחון מזעזע. כן, כאילו, מה זה היה נותן לי? לא לאכול ואז לראות שירדתי. עוד זפת בראש וזהו. כן, מה זה, זה לא נתן לי כלום, ואני מדברת עכשיו גם לצופים, ולמאזינים שלנו, אל תעשו את זה. המשקל לא משקף את מה שקורה לכם בגוף. כלום. אנחנו עשויים ממלא דברים בגוף. משומן, ממים, משריר.
מאהבה. המשקל, זה באמת הדבר... זה לא משקף כלום. זה כל כך אולד סקול. כאילו זה כל כך 2012, אחותי. 2012? בטח. לפני זה כאילו מספר, זה לא מעיד על כלום. כלום. תחשבו שהגוף שלנו, במיוחד נשים, מורכב מנוזלים. זה גם תלוי בזמן של החודש. לפני מחזור, אחרי מחזור. קוראים לנו כל כך הרבה דברים בגוף. לא אכלת לפני, התאמנת לפני, לא התאמנת לפני, איך קם בבוקר, מה אכלת את מה... לא משנה. לא, זה לא פקטור. לא כתוב שם כלום. זה לא שהוא בורר לך את כל מה שכוח בגוף. נותן לך מספר. מה זה המספר? לכי דפקי את הראש, תביני לבד. זה לא משקף לנו כלום. נכון. אז בואו נחזור לביקורת המהממת שקיבלתי. וואי, איך התחזקת. לא. לא לתת לזה לחדור אליי, כי בסוף אני לא חייבת לאף אחד הסברים על מה אני עושה ומה אני מתאמנת. הוא כנראה רוצה להתחזק. ואני יכולה לעזור לו ממש. ואני מה זה יכולה לעזור לו. מבינה? אבל זה לא כיף, זה לא היה לי כיף. האמת זה קצת פגע בי. כן, וזה בסדר גמור. זה היה נעים, כן. השאלה אבל, איך את עוברת הלאה? אבל האמת שקצת חיזקתי את זה, אמרתי, אהובה, זה עובד, התוכנית עובדת, תמשיכי. את חזקה, התוכנית עובדת, מה שנקרא. תראי, למאמנים שלי, התוכנית עובדת. ואנחנו רואים את זה גם בשטח, זה נורא נחמד. בקיצור, אנחנו נדבר על זה בהתאמנות. ספרי לי, היה לך איזה מחמאה? קודם כל מלא, כמו שאמרתי בהתחלה, בשיא של האנורקסיה, שהייתי ממש 15 קילו פחות ממה שאני היום, אני קיבלתי אין ספור מחמאות מהסביבה. מחמאות. מחמאות. במרכאות. יואו, איך רזית, איך יפה לך. למה את לא הולכת לתגמן? בואי, יש לי איזה סוכנות, וואי, את חייבת להתחיל לתגמן. מה? אבל זה כל כך יפה לך. ואני בראש שלי, אני כאילו חצי מתה. אני מתה מבפנים. אני בקושי כאילו מצליחה לפתוח את העיניים, לקום מבלי להתעלף, והבן אדם מחמיא, ואני כזה, מה, זה טוב שאני ככה? זה לא טוב שאני ככה? ואמא שלי מסתכלת עליי ואומרת לי, דחוף לאשפוז, כאילו, מה יש לזאתי? אבל שאר האנשים אומרים שאני בסדר, אז מה זה אומר? אבל מה? תסביר. היא חושבת שאני משוגעת, אני משוגעת, הם משוגעים, מה קורה? נכון. מי השפוי באירוע? זה משהו שכאילו, זה המיין. לאחרונה, הלכתי לחדר כושר, ואני הולכת לחדר כושר ב6 בבוקר, כי אני אוהבת. שקט שם, רגוע שם, כיפי, נורא נחמד. ויש גם את הפרלמנט הקבוע שם, שאנחנו גם עושים אחד לשני ספוטינג לפעמים וזה, ויש לנו כזה פה ושם שיחות, אבל לא משהו מעבר. וזה בחור שם ניגש אליי ואמר, וואי, גדלת. את במסה? אמא. זה דגדג לי בלב. עכשיו, הוא התכוון באמת מהבחינה של הספורט, וכאילו לא... זה קצת החמיא לי שהוא אמר את זה אפילו, שהוא יצא מנקודת ההנחה שאני מערכת יחסים כל כך בריאה עם הגוף שלי, שאני לא אפגע. כאילו, אני בחרתי לקחת את זה לצד כזה, של כאילו, וואי, איזה כיף שהוא מדבר איתי ככה, והוא לא נזהר, והוא כאילו לא מפחד, והוא יודע שאני חזקה ובריאה, וכאילו אני בסדר עם זה. ואני לא אשקר, ברור שזה דגדג לי. אבל יותר בחרתי פשוט להתמקד זה מה זה עניין של בחירה, ובאיזה מוד תופסים אותך? בחיובי. הוא בחר... זה מוד. להגיד לי את זה, כי הוא יצא מנקודת ההנחה שאני מרגישה בנוח עם הגוף שלי. איזה כיף שאנשים יוצאים מנקודת ההנחה שאני משדרת את זה. שאני פאקינג משדרת את זה. איזה פאקינג כיף. כאילו, לחשוב איפה הייתי ואיפה אני היום, שמישהו מרשה לעצמו להגיד. אני בוחרת להסתכל על זה ככה. זה מה זה חשוב, האמת, זה מה זה חשוב. זה גם באמת עניין של בחירה. עכשיו, אני לא מצדיקה את זה שהוא אמר את זה. לא, אני לא חושבת שלכל אחד זה מתאים לשמוע דבר כזה. זה שאת בוגרת מחשבתית לא אומר שאם הוא היה נופל על מישהו אחרת, היא הייתה מגיבה אותו דבר. לגמרי. חשוב לזכור. אז זה משהו שהיה לי, ויש לי חברה. יש לי חברה מאוד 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 טובה, אוריאן, החיים שלי. אוריאני. ויש לי מערכת יחסים, באמת, זה כאילו מעבר לאחות. כאילו, אנחנו מרגישות כל כך בנוח אחד עם השנייה, אין לי עוד חברות כאלה, שכאילו היא יכולה להגיד לי דברים, ואני לא אפגע, אני באמת לא אפגע. ואני לא אשכח את זה, אני הייתי באוסטרליה כמעט שנה, וחזרתי. ואת יודעת, בטיול, עולים במשקל טיפה, אני נהנית, אני לא מאוזנת מבחינת האימונים, אני ככה זורמת עם האוכל, אני נהנית, אני חיה ברגע, אני לא חושבת, אני לא בשגרה. וחזרתי, ותפחתי, ובאתי עליה. תפחתי זה בצקי, אני אוהבת את זה. לא, באמת, התחת שלי היה יפה, באמת. לא, באמת, אפילו, תחכי, תשמעי. אז באתי עליה, והיא עושה לי, היא נותנת לי תפיחה על הטוסיק, והיא אומרת לי, יפה! וכזה מחייכת עליי. ואנחנו נקראות מצחוק, כי באמת, מעט מאוד אנשים יכולות להגיד לי את הדבר הזה, מבלי שאני אלך הביתה ואני אבכה. אני פשוט צחקתי איתה, כי אני יודעת מאיזה מקום היא מגיעה. יש לה
הכוונה הכי טהורה בעולם, כאילו, היא רוצה לצחוק איתי, היא רוצה להקליל, והיא פשוט, זה מאוד מאוד, בגלל זה אני אומרת, זה נורא אינדיבידואלי ותלוי חברה. כן, כן. כאילו, אצלה אני פשוט, זה צחקנו עד דמעות, וכאילו, היה לנו מצחיק ברמות, אבל לא כל אחד זה מתאים, ולא לכל חברה זה מתאים. נכון. יש חברות שנורא נורא מתרכזות בזה, ואני יכולה להגיד שיש פעמים חברות, זה מאפן. כן, שכמו שאמרת, שאני שומעת חברות שכאילו מנהלות שיחות די שטחיות בנוגע לגוף והכל, די, אני לא מעוניינת. אני לא מעוניינת, וגם זה חוסם אותי, וגורם לי לא להרגיש בנוח לשתף אותם. כי אני מתחילה להבין איך הן מסתכלות על הדברים, ואני אומרת, רגע, no, that's not my jam. אני יודעת שאת מדברת באנגלית, נו, מה נעשה? כאילו, זה לא הווייב שלי. זה לא הווייב, אהובה. זה לא. אבל בואו נדבר שנייה על הקטע של הדיבור, יש לזה כמה רבדים. יש את איך שמדברים אלייך, יש את איך שאני מדברת לעצמי, ויש את מה שאני שומעת בתור בעלת מקצוע. אז דיברנו על איך שמדברים אליי, מבחוץ. עכשיו, איך שאני מדברת לעצמי, זה קריטי. הכי קריטי בעולם. זה פאקינג בנגר רציני. זה לפני מה שאומרים בחוץ. וזה גם נורא כזה, סביבה שלי, כמו שאמרת לאוריאן, זה נורא סביבה. נכון. עכשיו, בגלל זה חשוב לסובב את עצמך באנשים טובים, איכותיים, נכון. שאפתנים, שלא מתעסקים בקקה. נכון. חד משמעית. מה, כמות החברויות סורי, סיננתי. אני גם עד היום, אני לא שוללת בלסנן אנשים שלא עושים לי טוב, שאני מקבלת תחושת בטן לא נעימה שאני נכנסת לחדר, או שהן כל הזמן מבקרות את עצמם ומדברות עליהם, אל עצמם בביקורתיות. אין בעיה יש תקופות שאת יותר בדאון, פחות בדאון, אבל אם זה משהו שהוא חוזר על עצמו יותר משנה, קשה לי לשמוע בן אדם שמדבר לעצמו בשליליות כל היום. זה מוריד אותי. זה נורא מוריד אותך. אני צריכה מישהו שמדבר לעצמו בצורה יפה. עכשיו, ברור, תקופות והכל, אבל באופן כללי, אני לא יכולה לשמוע שמישהי מתעללת בעצמה מילולית. כן. כאילו מצד אחד רוצה נורא להיות שם בשבילה, אבל מצד שני היא לא שם בשביל עצמה. קודם כל, זה לא משנה מה אני אעשה. אין לי שום דבר שיכול לעזור לה. אני יכולה לתת לה תמיכה, אבל בסוף היא צריכה להחליט. ולשנות את השיח הזה בראש שלך, בראש שלה. זה לא משנה מה אני אגיד לה. אני יכולה להגיד לה עד מחר שזה לא נכון, עד מחר. זה ייכנס לאחד ויצא מהשני, זה לא. האמת שברוך השם, ברחתי מחברות. אין עליהן בעולם, באמת. אבל לפעמים, כמו כל בת טיפוסית, אנחנו נופלות לעניין הגוף, וזה בסדר. זה בסדר. ויש לי חברה סתיוי, שהייתה בתקופת מבחנים. עכשיו, כפרה עליה שמה די המחשב, זה אירוע. זה ממש אירוע. חנן המתוקה שלי. זה באמת באמת אירוע. כל הכבוד לך, כל הכבוד לך, סתיו. לפחות שמישהו יצא טוב מהחברות שלנו, זה שהיא תהיה בהייטק, ואני אעשה ספורט, זה הכי טוב לשנינו. את תלכי לאמן במשרדים שלה? בדיוק. יש לנו את שי, יש לנו את סתיו, יש את ענבר, שכל אחת... הסתדרת. כל אחת תיתן את הבנפיט לחברות הזאת, זה הכי מושלם. בקיצור, אז סתיו הייתה בתקופת מבחנים. ונורא התבאסה על זה שהיא לא מצליחה להתאמן, לא מוצאת זמן, והאוכל מתבלגן, והשעות, והלחץ הנפשי, לחוצה ממבחנים, גבר עליה ברמות. וראיתי את זה עליה, וזה ממש בייס אותי בשבילה, כי אני יכולה להבין, זה מתסכל לא להתאמן, והיא אוהבת לרוץ, והיא לא מוצאת זמן לרוץ, והיא אוכלת טוב, והיא לא מוצאת זמן להכין לה אוכל. וזה נורא נורא בייס אותה, אבל מה שאני גאה בה על זה, והיא לא יודעת שאני גאה בה, אולי תשמע את זה דיסקליימר, היא גאה בך, סתיו. שהיא לא התייאשה, היא לא הורידה לעצמה, מעצמה. היא לא אמרה, אוף, אני שמנה, וזה, וזה. היא נורא אמרה, בסדר. זה האירוע, זה המצב. מעדיפה להשקיע את המאמצים שלי במבחנים, ואז אני אתמקד בגוף שלי. איזה אלופה. כל הכבוד לך. בונה, איזה אלופה. איזה חברה שלי. סתיו, אני בת 29, ואני יכולה להגיד שאני מכירה בנות שלא יעשו דברים כתוצאה מחוסר ביטחון מהגוף שלהם. איזה אלופה. כמה שיחות היה לנו שאנחנו יושבות על הספה, איזה בטן, איזה חמודה בטן, רוצה להכין פתיתים? זה האירוע, בוא נכין רק פתיתים של סתיו. כי מה? כי למה לא? מושלם. זה בסדר, יפה שלי, כרגע אני לא מרוצה. אבל אני אהיה מרוצה. סתיו יוגר. חד משמעית, סתיו ושי. אחלה גברת, הכי טובות שלי בעולם. מתוקות שלי מכיתה ג' תקנו אותי, לא יודעת. אחלה חברות. אז אנחנו כאילו, בעיקרון, בתור מאמנות כושר, אנחנו כן יותר חשופות.
וואי, ברמות, וזה מתיש. מתיש ולא מתיש. גם אמרת את זה, את מאמנת ילדים, את מאמנת נערות, את שומעת, זה בסביבה שלך. כן. לילדים יש לי לזה יותר אמפתיה וחמלה, כי זה מגיע ממקום מאוד מאוד טוב, אבל בן אדם בוגר זה מגיע לי קצת חמלה וגם קצת עצבים, כי אני אומרת, את בוגרת, יפה שלי, את בן אדם משכיל, יש לך עבודה, רכב, יש לך רישיון, את משלמת ביטוח לאומי, עשי דברים בחיים שלך, בואי, את בן אדם מראש על הכתפיים. נכון. פה את נופלת לי? יש לי שאלה, אבל. נו. קצת קשה. אימא'לה. לא קשה, אבל כאילו... אז מפחידה אותי? לא. האם הרגשת שנהיית מאמנת כושר, שאת צריכה להתאים את עצמך לסטנדרטים? וואי. סורי. בהתחלה, כן. אוקיי. מאוד כן. אני גם לי זה יושב. את מגיעה לקורס מאמנים, כולן עם טייץ, ונעליים, וטופ, ושיער. קוביות בבטן. וטרילילי, וטרללה, ועכשיו, כשהפועל הן נראות נדיר, כל משתת. בדוק. מה זה? נסיכות אחת. אבל מצאתי את עצמי כזה אומרת, יואו. אגב, יש לי טייץ ורוד, למה קניתי אותו? אני עפה על הטייץ האלה. האמת שהוא נדיר, אבל קניתי אותו כי ראיתי אותו על מישהו אחר, אמרתי, אני גם רוצה ממש יפה, כאילו, אני מרגישה שאני צריכה להתאים את עצמי, את הלוק שלי, לעבודה. עכשיו, כמו שאת לא תלכי, בואי, נשים את זה על השולחן. אני לא אלך למשרד הייטק במכנסון וזה, כאילו צריך להתאים את עצמך למקום העבודה. אבל עד כמה זה מגיע לרמה של, אני קונה מותגים עכשיו, כי זה הרמה שלי, ככה אני מבססת את עצמי, או שלא משנה מה לי ללבש בתור מאמנת כושר העיקר, שזאת אני. אגב, יש פייק באלי אקספרס, שזה אחד לאחד. יש לי קישורים נדירים לאלו, אלי, סורי, דיפיין, אימא לדיפיין. וואי, זמנתי טייצים, אני אראה לך. כאילו, יש באמת, לא צריך עכשיו כל הארון שלי לשבור משיין. את הכיס בשביל כל הבגדי ספורט שלי משיין. סטייל בספורט. בחד משמעית. כל הבגדי ספורט שלי משיין, הם נדירים, והם לא נופלים ברמה, זה פשוט מפעל ליד לולו. נכון, בדיוק. הכל טוב. אבל זה אותם אנשים בסוף שעושים את זה. נכון, עכשיו אתה אומר, ברור, זה צ'ונגו בלולו. לא רציתי להיות גזענית, תודה לאל. כי זה בסין, לא בקטע גזעני, כי זה בסין. צ'ונגו עובד בלולו, וצ'ינגו עובד בשיין. הכל טוב. הם נפגשים לארוחת שישי. יו, שלך צ'ינג, דמייני את עצמך, אני נכנסת לאימון, יו, זה של צ'ינג, לא, זה של צ'ונג. בסוף שבוע הם יושבים לארוחת שישי, צ'ונג אחד, בלולו צ'ינג אחד, בשיין, יאללה, הכל טוב, בסדר, די. פוטטו, זה לא באמת משנה. עכשיו, את נכנסת, עכשיו אני חושבת שזה גם מתחלק לסוגי ספורט. בפילאטיס כולם יבואו לך כזה. את עושה פילאטיס, את יודעת? כן. יבואו כזה עם לולו ולילה. נכון. וקלינגר, והשיער, וציפורניים, וטרילי. ואז כוח, דיפיין. אחותי הלכת לקרוספיט, לא נעים, אני שרופה עליהן. יאללה, וכולם נראות טיל, נפץ, על חלל. מאיפה אתה? מישן, שלחי לי גישור, טרילי, לא. ולא אכפת לך מה את לובשת, אבל זה נורא מתחלק לסוגים. אבל שוב, אני נגיד מאמנת בחדר כושר, ואני יכולה להגיד שכמו שאמרת, נגיד לגבי הפילאטי זה היה מדויק. אצלי בחדר כושר זה שונה. דיפיין. הבנות רוצות לראות כמה שיותר שריריות. וואי, איך זה תלוי אוכלוסייה, זה פיפי. זה מטורף. את נכנסת לפילאטיס, זה כאילו ישר קלינגרס, כאילו על יוגה, מאצ'ינג סטס, בלה בלה בלה, טייט גולגול, כאילו הכל כזה זה. אין סבלנות. חדר כושר, דיפיין טייטס, היא רוצה כמה שיותר שהתחת תהיה אפרסקי וכיפי, היא רוצה שהגב שלה יהיה חשוף, שהיא תעשה את הפול דאון, וכל הגב שלה יהיה כזה יפה. כאילו, זה באמת גישות בקרוספיט זה כאילו, יאללה, בוא נשלח למי יש גרביים הכי יפות, חבר'ה, בחורף אתם הולכים לראות את הגרביים הכי נדירות ever. אני עושה אמבטיה בזיעה שלי, עזבו אותי. אני יוצאת שחור, אתה יצבורת, יצא שחור, לא ברור מה קרה שם באירוע. אבל זה כזה תלוי אוכלוסייה, ואת אומרת, אני נכנסתי לעולם הזה עכשיו. או כמו שאת נכנסת, בתור, בואי נלך לעיניים של מתאמנת. אני באה לאימון ניסיון ראשון. הכל מתחיל ברושם ראשוני. נכון. אם אני לא אבוא יפה, או לא אבוא מתוקתקת, או לא אבוא עם מיתוג. בכושר. בכושר. אז זהו, זאת הייתה השאלה שלי. וכן אמרת שזה כאילו כן מאיים. אני יכולה להגיד שאני שנים רציתי להיות מאמנת, ופחדתי. אין לי קוביות. אני לא נראית אולי מספיק שרירית, אולי אני לא נראית מספיק מרשימה, אולי אני צריכה, I don't look the part, ואז לא יקחו אותי. אז כאילו, אני נלחמתי עם המחשבות האלה, ואז אמרתי כאילו, רגע, אבל זה בכלל לא הנישה שלי, זה בכלל לא מה זה לא מעניין אותי, זה לא אבל זבי, זה לא האמונה שלי כלפי ספורט. האמונה שלי כלפי ספורט זה לא כדי להגיע לקוביות וזה, שזה תוצאות יפות, ואנחנו גם מגיעות להם. נכון. אבל... בתור מאמנת, יש לך אני מאמין. אני חייבת. אני מאמין שלי,
להקל על פעולות יומיומיות. בעוד 30 שנה... בום, drop the mic. אחד מש. עוד 30 שנה, את רוצה לקום מהכיסא בלי להגיד, אופס. את רוצה להרים משהו מהרצפה בלי לתפוס את הגב התחתון נכון, אז בואי נתחזק. תמני חיים שלי, מה זה משנה מה את לובשת? התוצאות יגיעו. יגיעו עם לולו ובלי לולו. אז זה האמונה שלי בעצם, זה לא קשור גם לבגדים, זה... תבואי. אני לא צריכה to look ככה, כמו שאמרתי. נכון. כי זה לא אני מאמין שלי בכלל. חד משמעית. אני מחפשת לגרום לאנשים לאהוב את הספורט, לאהוב את התנועה, להעריך את הגוף שלהם, להעריך את החיים שלהם, להקל על עצמם. כן. אני לא מחפשת עכשיו לצעוק למישהי באוזן ולאיים עליה שבגלל שהיא אכלה ארוחת שישי, אז היא צריכה לקרוע את הגוף שלה. אימא'לה, לא. לא, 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 לא. זה לא אירוע. אם חיפשת את זה, אז בבקשה, הדלת. את יכולה לצאת מהעמוד שלי. תודה רבה. אבל האמת, אני אתקשר לנושא שלך. הייתה לי שיחה עם חבר ממש טוב שלי, שהוא גם מאמן. מה אני מאמין שלך? מה את משדרת למתאמנים שלך? מה אני מאמין שלך? עכשיו, אני יודעת מה אני מאמין שלי, אבל את יודעת, לאורך השנים את מפתחת אני מאמין חדש יותר, טוב יותר, איכותי יותר, ואני אומרת, כאילו, מסתכלת על עצמי תמיד, לוקחת אחורה בתור מתאמנת. אני רוצה לעשות ספורט, כדי שלא תכאב לי הברך, שאני לא אצטרך לקום בבוקר ולהגיד, אומייגאד, אני לא יכולה לעמוד. ואת פאגים בת 15 אינבר. את לא צריכה שתכאב לך הברך, תעשי ספורט פעיל, תהי בתזונה טובה, תהי במודעות על מה שאת עושה. את רוצה לפעול ממקום בריא, ולא כתלות. כי רק ככה תוכלי גם להקפיד על זה. נכון, לסגל את זה כשגרה ולא כתלות. בטראומה זה כמו להגיד, אני נמנעת מפחמימות. זה תלות במשהו שלא קיים. אל תעצבני אותי, אבל. בסדר, סליחה. יש פה פירות. אל תעלי לי את הסעיף. הנרב זה הרגל. פינקו אותנו פה. האמת, איזה מקום. בוא נרים להם. House of Podcast, העברת נושא יפה, כי את לא יכולה להגיד. צודקת, סליחה. I didn't accept that. אז אני אומרת, כאילו, אני מאמין שלי משדר כל כך אהבה לספורט, אהבה לחיים שלך, להעריך את הרגע הזה שאנחנו פה, ולתת לעצמי את הכי טובה שאני. אני חושבת על עצמי, בתור אימא עוד כמה שנים, אני רוצה להיות אימא חזקה, אימא טובה, אימא סבלנית, אימא שלא מתבאסת, שהיא ילדה עכשיו, ילדה כאילו פיזית. אימא פעילה. אימא פעילה. שהיא תוכל לרוץ אחרי הילד שלה בגן, מבלי להתעייף. להרים אותו, כמה שיותר זמן, למרות שזה לא טוב, אבל לא משנה. להרים אותו, להיות איתו, לא להתעייף, שהוא יתעייף לפניי. שהוא יתעייף לפניי, אני רוצה להיות חסונה, אני תקלת שאתה במגלת, כאילו, את מבינה להיות... השראה בשבילו. חד משמעית, וואו, וזה נכון. השראה בשבילו. כל כך נכון. את רוצה לחנך את הילדים לנוע מתוך אהבה לגוף, להעריך את התנועה שיש לגוף שלו, את היכולות שלו, לחזק את עצמו, לא להתחתב, לא להרזות, להתחזק. תשנו את הווקבלרי שלהם, כאילו, בחיית רבק. נכון, באמת, אנחנו ב-25, בואו נתקדם הלאה. בבקשה, בבקשה, יש סטודיוס, שאת נכנסת, והם אומרים כאילו, יאללה, אנחנו אחרי שהתפרענו בסופש. לא, לא, לא. יש סטודיוס שאומרות כאילו ביום ראשון, יאללה, התפרענו בסופש, אז הגיע הזמן לעבוד. גזרתי מנוי, ביי. תלכי. תצאי מהדלת, אל תחזרי, אל תסתכלי אחורה גם, תלכי, אוקיי? זה הכל עניין של מה הגישה. האם הם נותנים לך את הגישה הבריאה שאת יכולה, שאת צריכה, ואת גם יכולה להתמיד בו. רבק, את צריכה ליהנות. נכון. את לא בעונש. לא שתעשי משהו שאת לא אוהבת. את לא בעונש. לומדת לבגרויות, אחותי. יש מספיק סוגים של ספורט, אגב, שמישהו יכול למצוא את מה שמתאים לו, ומה שעושה לו טוב. האמת שיש, ברוך השם, כל כך הרבה סוגים של ספורט, שכל אחד ימצא את הנישה שלו. כל אחד. ולא חייב לעשות סוג אחד ספציפי של ספורט. יש כל מיני דברים שונים שאפשר לקחת את זה. נכון, נכון. אז באמת, רק לנוע. נכון מאוד. מה עוד את אומרת? טוב, מה אנחנו... וואו. כאילו, יש לי את הנושא הזה שבא לי כן לגעת פה, לגבי החברות שאמרת. מה בא לך להוסיף? שכאילו, יש את הקטע הזה שאמרת לגבי החברות, שהן יכולות להיות נורא שטחיות ודברים כאלה. את עוד צעירה. אני מחר בת 23, אני ממש ממש לא צעירה. אני סבתא. אני יכולה להגיד לך שהשיעור הכי טוב בעולם זה
לדעת לבחור עם מי את רוצה לסובב את עצמך. כן, כן. ולהבין שיש לך את היכולת לבחור במי לסובב את עצמך. אני יכולה להגיד שרק בגלל שהייתי חברה שלה מגיל, לא יודעת, 15, זה לא אומר שאנחנו באותו ראש היום. נכון, נכון, נכון. ויש חברים כאלה ויש חברות כאלה. בדיוק. אז תמיד להיות ערני למי שאתה סובב את עצמך. זה כאילו גם מסר לכולם. תמיד להיות ערני במי אני מסובב את עצמי. האם המסר שלהם הוא בריא? האם הם מדרבנים אותי? האם הם מקדמים אותי? האם הם נותנים לי את התמיכה שאני צריכה? האם אני מרגישה בטוחה איתם? פשוט תשאלו את עצמכם את השאלה הזאת. האם הם נותנים לי משהו חיובי לחיים? איזשהו אספקט טוב? איך אני יוצאת ממפגש איתם? אני יוצאת מרוקנת? אני יוצאת עייפה? או מועצמת, או כיף לי, או בא לי כאילו לדבר איתם עוד. עכשיו, הכל בערבון מוגבל, יש תקופות כאלה טובות ולא פחות. כל אחד עובר תקופות, החיים הם דינמיים. אבל באופן כללי, הממוצע השנתי, נסתכל על זה ככה. וואי, נראה לי נצא עם מסר. הגיע הזמן שלנו לסיים. כן. אימא'לה. אני רוצה שבכל סוף פרק, אנחנו יוצאות עם מוסר השכל. נקודה למחשבה למפגש הבא. אוקיי. א', אנחנו דיברנו פה על דיבורים, על מי מדבר, איך מדברים, ועניינים. עכשיו, אתם בתור אנשים משכילים וחכמים ששומעים אותנו, לפני שאתם מדברים, כמו שאתם מדברים על כל בן אדם, תשקלו רגע את מה שאתם רוצים להגיד, סדרו את זה משפט הגיוני בראש, תרכיבו מילים הגיוניות, ורק אז לשדר את זה לבן אדם הבא. אם לא, יכול מאוד להיות שהוא ייפגע. ואנחנו לא באים לפגוע, אנחנו אנשים טובים. אנשים שמדברים רק דברים טובים, בלי לשון הרע. אנחנו באים לעשות טוב בעולם. לשון הרע לא מדבר עליי, חיים. אנחנו באים לעשות טוב בעולם הזה, תמיד. אני לא רוצה לפגוע באף אחד, אז אני אחשוב לפני שאני מדברת. אני לא אחצה גבול שאני לא מכירה. אני לא אחצה את קו הבגדים של אותו אדם. אני ארים לו, אני אחזק אותו, ואני אהיה פה בשבילו. ואני ועד, בתור בנות שעברו את זה, יכולות לתת לבן אדם מקום בטוח לדבר ולשטוף, מה קורה אין בערים, מעצר מילים? לשפוך ולהיות המקום הבטוח עבורו. להרגיש גם פחות טוב עם הגוף שלו. אני גם, חשוב לי לצרף משהו למוסר ההשכל הזה. כל מה שבן אדם אומר, זה שיקוף שלו עם עצמו. תזכרו את זה, באמת, תקעקעו את זה במצח. תחשבו על עצמכם שנייה. תחשבו על זה ותזכרו את זה באמת, כי זה משהו שעוזר לי באופן אישי, וזה יעזור לכם גם. ברגע שמבינים שכל הערה או ביקורת מהסביבה, זה בעצם משהו שהוא משקף אותם, וזה איזה סוג של מעיד על יחסים שלהם עם עצמם, אתם תשחררו את זה. זה לא יעסיק אתכם בכלל. אז הוא באמת... מה? עכשיו אני מגמגמת. באנגלית? הוא בני, מה זו? אך שתתבא להגיד משהו. מגמגמת באנגלית. Should I say in English? כן, באנגלית כאילו את לא מגמגמת. Everybody, I want you to like our podcast on Spotify. אבל אתה אומר, זה במבטא בריטי וזה יכול לתעתע המון אנשים. תעברי לאמריקאים. Show us some love. Sorry. I want you to like our podcast on Spotify, on Apple. Please like our podcast, comment on it, show some love. ולכל הציונים בקהל, ולכל היהודים האהובים. חברים, שימו עוקב על הפודקאסט, יש פעמון, תפעילו את הפעמון. שימו לנו עוקב ברשתות, אנחנו מעלות תוכן יומיומי בנושא ובכל הנושאים, וכיף איתנו, כי פשוט כיף איתנו. המלצות ותרגילים, ואלכס מעלה אימונים נדירים, ואני מעלה המלצות נדירות, והכל כיף איתנו. שימו לנו עוקב, תהיו חלק מהמשפחה שאנחנו מייצרות כאן, ואנחנו נתראה בפרק הבא. ביי ביי ביי. ביי ביי ביי. ביי ביי ביי.